ערב טוב. אני שמחה לפתוח את ערב העיון לרגל צאתו לאור של הספר אדם הולך הביתה, פרי עטו של פרופסור יורם אשת אלקלעי בהוצאת כתר. זהו יום מיוחד עבורנו, חבריו ועמיתיו לעבודה של יורם באוניברסיטה הפתוחה. הפעם אין מדובר בערב עיון לרגל פרסום ספר שהוא תוצר של עבודתנו האקדמית מדעית. הפעם אנו מוזמנים להצטרף למסע האישי של יורם, שבתום דרך ארוכה שנמשכה 37 שנים משתף אותנו קוראי ספרו דרך כתיבתו הקולחת, הסוחפת והאמיצה בחוויות הקשות, המרגשות, המתסכלות ומתעתעות שעבר מאז פציעתו הקשה במלחמת יום כיפור. היום, 18 באוקטובר, לפני 37 שנים, נולד יורם מחדש, ומאז ועד היום הוא מציין יום זה כיום ההולדת המשמעותי עבורו. לאחר קריאת הספר ברור לכל כיצד הפך תאריך הלידה הביולוגי לשני בחשיבותו. 18/10/1973 הוא אירוע מכונן לך יורם ולאנשים המשמעותיים בחייך. בזכות החלטתך לפרסם בפומבי את הסיפורים שלא יכולת לספר לילדיך, אנו, קהל הקוראים הרחב, זכינו בספר מרתק, שהוא יצירה ספרותית, בה אתה יוצא למסע של גילוי עצמי, ולא רק תיעוד של תהליך שיקומך. ערב העיון עוסק בתמות המרכזיות שעוברות בספר. המוח בהקשר של פגיעה מוחית, נרטיבים הקשורים בזהות ובגבורה, כאב והאופן שבו אנו זוכרים אותו, ודברי פרשנות שיציג יורם, בהם ינסה להכניס מעט סדר ולצקת משמעויות לחוויות שעבר. ראשית, אני מזמינה את נשיאת האוניברסיטה הפתוחה, פרופסור חגית מסר ירון, לשאת דברי ברכה. תודה רבה לרונית. כפי שפתחת ואמרת, זה לא ערב רגיל במקומותינו. אני מוכרחה להגיד גם ברמה האישית, לפני חודשיים בדיוק, יורם הביא לי את העותק הטרי מהספר כזה שעוד מריח מדפוס. לקחתי אותו הביתה, היה סוף שבוע, דפדפתי, אני בדרך כלל מקדישה את עיתות הפנאי שלי לקריאת ספרים שהם פיקשן. מצאתי את עצמי למחרת אחרי 20 שעות רצופות, כאשר קראתי אותו מהמילה הראשונה עד המילה האחרונה. והוא נגע בי, וכפי שאני רואה בקהל כאן, לא רק בי. גם ההיכרות עם יורם, שאנחנו מכירים אותו אחרת כקולגה, אבל גם הנגיעה בתקופה ובמלחמה היא, אני חושבת שהערב הזה כולו ייסוב סביב אותן נקודות. אבל מבחינתי הספר הזה היה ספר על דבר אחד, ספר על צמיחה. ובמקרה לגמרי, באותו סוף שבוע, במוסף הספרותי של הארץ, התפרסם סיפור קצר. שיתחבר לי לאמירות שבספר של יורם, וברשותכם אני אקח את השלוש דקות שלי ואני אקריא לכם את הסיפור הקצר שנקרא עגבנייה, סיפור של אברי הרלינג, וכך הוא מתנהל. מעשה באברום אברום שמגדל שיח עגבנייה בעציץ במרפסת. ליד העציץ ניצב כיסא שהוא יושב עליו לעתים מזומנות ומביט בו באהבה. מדי יום הוא תוחב אצבע למעמקי העציץ ומשקה אותו עם יבשה אדמתו, מדשן כראוי וגוזה מלים שיבשו וכבר אין בהם כל תועלת. שיח העגבנייה משיב לו כגמולו. הוא מפתח ענפים בזריזות, מצמח עלים רעננים וגבעוליו מתארכים כרצוי, גמישים וחזקים. אברום אברום יושב על הכיסא ומביט בשיח המתפתח לתפארת, מסיר אבק מהעלים, מתחח את האדמה במזלג ומחשבותיו טועות למרחקים, אל חיים אחרים רחוקים מסעון העיר הצפופה והרועשת הזאת, חיי טבע ואדמה, מרחבים ושדות ועונות שנה, חיים של זריעה וקציר. יגדל גן ירק, אולי סוף סוף ימצא אישה כלבבו, רעיה, שותפה ואשת חיק חמה, ממש כמו השכנה ממול שצדה את עינו זה מכבר. בשיח העגבנייה פורח, פרחים קטנים מניצים בחבורות קטנות במעלה הגבעולים, פוערים לרווחה את עלי הכותרת ומכריזים במלוא קולם צהוב צהוב צהוב.
ואברום אברום מטפח במשנה מרץ, תומך בשיח שכבר מתאמר מעל המעקה, מרסס את עניו המשוננים במים, בודק אותם בזכוכית מגדלת, חרד לקנימות שמא יבואו וישחיתו, ובוקר נפלא אחד בצאתו למרפסת ומגלה עגבנייה מבצבצת מבין העלים, סמוך לראש השיח. פרי זעיר, צורתו כצורת הטיפה והוא ירקרק ונוקשה. העגבנייה הראשונה שלו, עגבניית הביקורים, מחמל נפשי, הומה אליו, אליה ליבו. ברוכה הבאה לעולם הזה, יפתי ולוחש, אל חשש, בא לי הבהילוך רעשי המסעיות, צעקות הפושטקים מרחוב, רם המטוסים בשמיים, אשמור עלייך ואטפל בך, עוד נכונו לנו ימים רבים יחד. ויום אחר יום, לעת ליל ולעת צהריים, מחרקר סביבה אברום אברום, הוא מביט בגדלה ומשמינה, מתארכת ואוספת גוף, משנה את צבעה מירקרק לירוק ומירוק לצהוב ומצהוב לכתום, צוברת כימורים ועסיס ולאחר שבועיים כבר העדימה וגודלה כפרי התמר. ואברום אברום יושב בכל אותה עת, יושב וחושב ומתכנן את חייו החדשים. כיצד יפנה אל השכנה, יזמין אותה לארוחת ערב, ארוחת עגבנייה שגודלה באהבה, יספר לה על החיים המזומנים להם, צנועים, אוהבים ומספקים, ודאי ישבה את ליבה. והעגבנייה מוסיפה לצמוח, הגבעול שאוחזת ראשה כבר שכח קומתו מכובדה, והנחה כעת הגלגלה וסמוקת לחיים על מזלג גבעולים שתומך בה. אברום אברום לא ממהר לקטוף, מדי פעם כשתוקף אותו יצרו, הוא שולח אצבעותיו וממשש את בשרה המוצק, את חלקות קליפתה, עוגב עליה, כמעט מרגיש את מיציה המתוקים והשמחים עלי שלו. וכשמגיע הערב שבו מחליט שלמחרת יקטפנה, ציווה כבר אדום עמוק, כמעט בורדו. במשך כל הלילה הזה עומד אברום אברום ומשחיז את סכינו, ומתכנן את ארוחתם ואת חייו. תחילה יחצה את העגבניה לאורכה. אחר כך יחתוך כל חלק לזוג פלחים מאורחים, יניח אותם במרכז הצלחת, יבזוק מעט גרגרי מלח גס, זרזיף שמן זית, ישחט כמה טיפות מדודות של לימון ועלה בזיליקום, יקצוץ וייתן מלמעלה. ועגבנייה בלי בצל אי אפשר, לכן יקצוץ בצל נאה, יערבב אותו בצנון מגורר ושום ויניח תלולית בצלחת ליד פלח העגבנייה. יקנה כמה כדורים של גבינת מוצרלה, יפרוס ויתאבל בפלפל שחור, מלח ואורגנו, יקנה גם פלמידה מאושנת, דג מלוח, זיתים, יקלה חציל בתנור ויגיש אותו שרוי בתחינת צמיחה. אפילו לא ישתמשו בסכין ובמזלג, הוא יאפה לחמניות שיהיה במה לספוג את מה שבצלחת. יקראו פרוסות מהלחמניה הטריה ויסיעו אותן נוטפות נוזלים. היא אל פי והוא אל פיה, וחודשים, שנים אחר כך הם ישבו בחצר על כיסא נדנדה, האפלה סביבם תהיה ספוגה בריחות של פריחה, שדות העגבניות ירחשו חיים, רוח ערב נעימה תחלוף ותישוב על פניהם, והם יזכרו אותם פלחי עגבנייה, וידה תאסוף את ידו והוא את ראשו יניח על כתפה, כך יהיה. וכשהבוקר מגיע, קם אברום אברום, לא מתמהמה לקפה, יוצא למרפסת ומספריים בידו, בא אל העגבנייה, וליבו שוקע בקרבו כאבן, איננה העגבנייה. השיח ניסה מעל המעקה כמימים ימימה, אבל הוא חף מכל פרי אדום, חף מחלומות. אברום אברום מביט סביבו, מביט למטה, והנה היא מוטלת רמוסה ומשותחת על אבני המדרכה, מרוסקת כתוכניותיו. אברום אברום מסתובב בחמת זעם לשיח, זרועותיו שלוחות כדי להקרוא מן השורש ולהשליחו למטה בעקבות העגבנייה, אבל כשהוא לופת את הגבעול, עיניו מגלות עגבנייה חדשה, ירוקה, זעירה, מוצקת כאגוז, שמציצה בו בביישנות מבין העלים. וכבר אברום אברום רוחן מעליה, גוזם עלה שמסתיר אותה מן השמש ומקרב אליה את כיסאו. אז לעגבנייה שלנו, יורם שבחר היום בחולצה אדומה, ולכולנו ערב מאלף וברכות על הספר הזה שעושה צמרמורת לכולנו. תודה רבה.